תולדות נועה. נועה. בסוף הפרשה הקודמת כתוב ונוח מצא חן בעיני השם. ומיד אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק. אז אומרים ונוח מצא חן, אתה יודע איך נוח מצא חן? בעיני השם. בגלל שנוח תמיד שם לנגד עיניו את הקדוש ברוך הוא. אדם ששם תמיד לנגד עיניו את הקדוש ברוך הוא, אז הוא יודע שהכל מה הקדוש ברוך הוא. אין פקשושים, אין הוא עשה לי ואין אני אעשה לו, אין אני אחזיר לו, אני אגמול לו. הכל מלמעלה, הכל מהקדוש ברוך הוא. אז נוח מצא חן, בגלל שהכל מלמעלה, הכל מסודר מלמעלה. רב שלום כמזוויל היה אומר שאדם שיודע שהכל מסובב מהקדוש ברוך הוא, אז לעולם הוא לא ייפגע ולא יפגע ולא יפגע באחרים. אף פעם הוא לא ייפגע, בגלל שהוא יודע, אין מה זה להיפגע. זה לא שהוא עשה לי, יש מישהו שסיבב את זה מלמעלה. והוא לא יפגע אף פעם באחרים, למה שהוא יפגע? אם אתה יודע שהוא עשה את זה בגלל שהוא שליח, אז למה שאני אחזיר לו משהו רע? למה שאני אעשה לו משהו לא טוב? הרי הוא סך הכל שליח. אז ככה הוא אומר. ונוח מצא חן, אתה רוצה למצוא חן, אתה יודע איך מוצאים חן בעיני השם, ככה תמצא חן. ובאמת על הדבר הזה, דבר מעניין מאוד, אני מדלג כמה פסוקים על ההתחלה של הפרשה. כתוב ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל ואספת אליך, והיה לך ולהם לאוכלה, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים כן עשה. אז דבר ראשון, בשנים שעברו דיברנו כבר, איך ייתכן שנוח הצליח להכניס את כל החיות ואת כל הבהמות לתוך תיבה של 300 אמה אורך? כמה זה, איך אתה יודע מה, זה לא ייתכן בכלל. והאוכל, כמה האוכל של האריות, אוכל של הפילים, סוסיות, ראיתם פעם סוסיות, איך שהוא אוכל, פותח את הפה, רק תזרוק ארגז מלפפונים, ארגז עגבניות, ואחרי זה עוד איזה חצי אבטיח, ואז הוא יסגור. מתחיל להפעיל את המיקסר, הוא עובד, כמה אתה צריך להכניס? איפה הוא הצליח להכניס כל כך הרבה אוכל? קרנפים, פילים, כל הסוגים של כל החיות והעופות, מה שיש לנו היום, זה ממה שהוא הכניס אז לטבע. איפה הוא הצליח להכניס את כולם? האוכל של כולם, איך הוא הצליח להכניס את כולם? אז דיברנו כבר בשנים שעברו, למשל, רמב"ן אומר, רבן איש חי מביא רמזים, הרבה המפרשים מביאים, זה הצד השווה שכולם אומרים, שהתיבה נבנתה בצירוף של שמות הקודש, ואם זה צירוף של שמות הקודש, עמד בי מעריך בזה מאוד. עושה כל מיני חשבונות שזה מתאים לחשבון של המידות שהמשכן נבנה. אז אם כן, אז מעט החיל את המרובה. כמו שבבית המקדש היו עומדים צפופים ומשתחווים רווחים, איך? עומד צפוף, כשהוא צריך להשתחוות, משתחווים בפישוט ידיים ורגליים, ויש עוד רווח, ארבע עמות בין אחד לשני. אתה יכול להסביר כזה דבר? אל תשאל שאלות על דבר שהוא למעלה מהשגתנו. זה דבר שהוא למעלה מדרך הטבע. אז כך גם הטבע נבנתה בצירוף של שמות הקודש, אז ודאי, מעט הכיל את המרובה, ככה אין שאלות. איך כל הפילים הצליחו להיכנס שם? איך כולם הצליחו להיכנס? איך האריות, הבעלי חיים, כל הבעלי חיים, איך הצליחו להכניס את כל סוגי האוכל הזה? כי כיוון שאם זה דבר שהוא דבר רוחני, דבר אלוקי, אז כמו שצדיק אוכל לשבע נפשו, אוכל מעט והמאכל מתברך במעב, לא צריך להכניס הרבה אוכל. מכניס איזה ככה כדור קטן וזה כבר תורם לו להרגיש שבע או לא, ככה זה מעט הכיל את המרובה. אבל יש דיוק, ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל. אז הפסוק אומר, ואתה קח לך, נוח, קח לך מכל מאכל אשר יאכל, ואספת אליך, והיה לך ולהם לאוכלה. למה הוא הפסוק מסיים והיה לך ולהם לאוכלה? או שתתחיל ואתה קח לך ולהם מכל מאכל והיה לך ולהם לאוכלה, או שתכתוב ואתה קח לך מכל מאכל והיה לך לאוכלה. אבל הוא פותח ואתה קח לך מכל מאכל והיה לך ולהם לאוכלה. והפסוק השני, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוקים כן עשה. ודאי, מה חשבת, שהוא לא יעשה כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו? מה הוא מתכונן לעשות שם הצום? י"ב חודש? ודאי שהוא יכניס אוכל. הקדוש ברוך הוא אומר לו להכניס אוכל, ונוח עשה מה שהשם ציווה. הקדוש ברוך הוא אמר לו תכניס אוכל. הוא לא ידע כמה, זה עוד יותר, אתה מחריף את הקושייה. אז נוח הכניס אוכל, חזק וברוך, בטח.
בן אדם שאומרים לו יש, וזה ראית פעם, בזמן שהיה מלחמה, אני זוכר שהייתי ילד, בזמן מלחמת המפרץ. בהתקפה הראשונה, היה ביום חמישי בלילה, אני זוכר, כבר דיברו על אולטימטום, הלכתי ביום שישי בבוקר, הנהג, הבעל המכולת, נלחם שם עם הנהג של המשאית, שיוריד לו עוד כמה ארגזים של חלות. מה אנשים היו בפאניקה? את כל הקופסאות שיבורים מהמדפים הורידו, כל החלות, כמה הכניסו? זה בשביל מה? בעולם כמנהגו נהג. מה זה רק הבעלה של האנשים, אולי לא יהיה אוכל, אולי לא יהיה אוכל. אז נוח אומרים לו, שמה, הולך להיות פה מבול, אני הולך למחות את כל העולם, אז תכניס אוכל. גם בלי שתגיד לי להכניס אוכל, אני אכניס אוכל. מה החידוש? אבל טוב, זה שנוח עשה את זה, ודאי, הוא יעשה את זה. אבל למה התורה אומרת, ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוקים? זאת אומרת, באים לשבח פה את נוח שהוא עשה. אומר לשפתי כהן, גם רבי נתנאי בשיץ, באו לשבח פה את נוח על האמונה הגדולה שהייתה לו. הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, ואתה קח לך מכל מאכל אשר יאכל. למה אתה צריך אוכל? זה מה שתכניס. מה עם האריה? מה עם הפיל? מה עם הדוב? לא צריך. מה לא צריך? אני פעם אחת שכחתי, לא נתתי לאריה, קיבלתי איזה חבטה כזאת. אתה קח לך מכל מאכל, והאוכל שאתה אוכל, זה יספיק גם לך ולהם לאוכלה. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוקים, זה כבר שבח גדול. תראה, נוח היה מאמין. הוא לא שאל את הקדוש ברוך הוא, מה ריבונו של העולם? מה הפרוסה אחת יכולה להספיק לאריה? אריה למשך שנה צריך הרבה אוכל. לא, הוא לא שאל שאלות, ויעש נוח, והברכה הזאת זה מה שציווה לו, זה מה שהביא לו את האמונה הביאה לו את הברכה. בן אדם שמאמין, אז זה מביא לעצמו ברכה, האמונה מביאה ברכה. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוקים כן עשה. היה איזה אדם אחד, היה איזה בזמן הרב מבריסק, איזה תפקוי לפתוח איזה בית ספר במקום שלא כולם שומרי תורה ומצוות. והרב מבריסק אמר, לפתוח את הבית ספר אפילו שלא שומרים תורה ומצוות, אולי גם אם ילדה אחת תבוא בית ספר לבנות, גם אם ילדה אחת תבוא, והילדה הזאת היא תצליח להתקרב ולשמור תורה ומצוות, והיה זה שכרנו שווה. פתחו את הבית ספר, והיה שם, הייתה איזו משפחה, לא שומרים תורה ומצוות, אבל היה להם בית ספר קרוב. אז הם אמרו, בית ספר קרוב, מה נשלח לבית ספר רחוק? לומדים פה מקצועות חול, לומדים מה שצריך, אנחנו כבר נדאג לילדה שלנו, שלא ישטפו לה את הראש, ושהיא תעשה בדיוק את מה שאנחנו רוצים. וככה היה. הם המשיכו בדרך שלהם, בלי שמירת תורה ומצוות, שלחו את הילדה, אבל הילדה, אתה שם מישהו בחנות של בוסם, אז הוא קולט ריח, גם אם הוא לא קונה כלום, נספג לו בבגדים. אבל הילדה גדלה, והיא בינה לבין עצמה הייתה שומרת שבת. יום אחד, ההורים החליטו שהם יוצאים לנופש, לאיזה בית מלון, לא יודע מה, והיה להם איזה חנות של שמוכרים כלים, אז הם אמרו לילדה שלהם, שמי, אנחנו רוצים לצאת לנופש, את תישארי פה, אנחנו רוצים שתפתחי את החנות בשבת. הם היו פתחים חנות בשבת, אנחנו רוצים שתפתחי חנות בשבת. מה אני אעשה? היא לא רצתה להגיד להם, שמעו, אני שומרת שבת, אני לא זה. התחילו שם מלחמות. אני לא יודע מה לעשות, כן, לא. אמרה להם בסדר. הם הלכו. היא דאגה שהאור ידלק כבר מלפני השבת. ולמחרת הגיעה לחנות בזמן, פתחה. התפללה להשם, ריבונו של עולם, אל תשלח לי פה אף אחד. קורא תהילים שהקדוש ברוך הוא ישלח קליינטים. באמצע היום הגיע מישהו. מסתכל, מסתכל, אומר, אני רוצה את הכלי הזה, בא, הוציא אותו, שם את זה על השולחן, גברת, כמה אני צריך לשלם? היא הסתכלה, היה רשום על זה, נגיד, 80 שקל, גברת, לא, 800 שקל. נגיד, מה את? ברח באמת משוגעים, 800 שקל, זה לא ייתכן. אומרת, לא, אדוני, אתה רוצה, תקנה, לא רוצה, אל תקנה. הוא אומר, לא, לא, זה לא נראה לי, את... אדוני, זה המחיר. בדרך כלל, מחפשים קליינטים, בוא, בוא, טוב, אתה יודע מה, אני אוריד לך קצת. כאן היא אומרת לו מראש, תלך, אני לא רוצה אותך. אבל מעשה שהיה כך היה, הוא יצא בחמת זעם, מה? שקל עתירי ממני. יצא, לא יודע מה, הסתובב בחנויות, חזר אחרי שעתיים, אמרתי לו, אתה יודע, אני מוכן לשלם כפול, 160 תקבלי, אבל לא יותר, וגם 160, אני נפשתי על הראש, שאני משלם סכום כזה, אבל מאוד חשוב לי הכלי הזה שיהיה בויטרינה אצלי, זה משהו, ייפה לי את הבית, תעשי טובה, לא, עדיין לא. וככה הוא מדי כמה שעות יוצא, חוזר, מעלה את המחיר, בצאת השבת הוא חזר והיה מוכן לשלם 800 שקל, לא יודע בדיוק כמה, אבל היה מוכן את כל הסכום המופקע הזה שהיא שלמה, אומר לו, אני לא יודע איך אני עושה כזה דבר,
אבל מאוד חשוב לי הכלי הזה, אני רוצה את הכלי הזה בדווקא. הביא, שילם לה, וכשההורים חזרו, אז הם שואלים אותנו מחר, וכל השבת כבר מחר, כאילו, מאיך להתאחד, מה, לא היה אף אחד? סיפר להם מעשה שהיה ככה היה. אמר, מה, תראה מה זה, כמה שבת גורמת ברכה לאדם, תראה מה זה, כמה אמונה שאדם מאמין, הנה תראה, בסופו של דבר, את כל מה שמגיע לו הוא קיבל בבן אדם אחד. אז הוא משוגע, לא היא משוגעת, והוא קיבל את כל מה שמגיע לו. זה האמונה שאדם מושך על עצמו, מושך על עצמו ברכה, מביא לעצמו רק ברכה. זה ונוח מצא חן בעיני השם. המציאות חן של נוח, שם מסתכל לנגד עיניו. הנה הקדוש ברוך הוא דואג לי, הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב לי. זהו. הרב וידרמן סיפר משהו מעניין מאוד. אומר שהיה זה אדם אחד, היה זה תלמיד בישיבת בריסק. עובד אצל הרב סולובייצ'יק בירושלים, בחור אמריקאי. יום אחד, והגיע לכותל, והוא רואה איזה גוי. זה מישהו בכלל, גוי, לא יהודי. עומד ליד הכותל, מנשק. גם גויים מגיעים לשם, תיירים, גויים. אומר הגוי, הוציא איזה פתק, כתב שם כמה שורות, דחף אותו בזה, בין האבנים, והלך. הוא, ככה מספר הבחור. לא רוצה קרן אותו לדעת, מה גוי כותב לאלוקים? הגוי הלך, הוציא את הפתק, פתח, אומר שהוא רואה שם כתוב, לכבוד אלוקי היהודים, נא בבקשה תודיע לי מי ניצח בקבוצה במשחק של לא יודע מה, אני רוצה, וכתב את השם שלו, אני מתגורר במלון זה וזה, עד שאני חוזר בחזרה לבית, מאוד מסקרן אותי לדעת. הוא נפל על הראש, צלצל לאבא שלו, הוא בחור אמריקאי, צלצל לאבא שלו, אמר לאבא שלו, אבא תגיד לי, אתה יכול לברר לי מי ניצח במשחק הזה והזה? אמר, כן, מתפלש, מעניין אותו, כמה דקות אני אברר לך, בירר לו, החזיר לו תשובה. הוא הלך לבית מלון, לפי מה שהיה רשום שם, נכנס דפק, אומר לו, אתה זה וזה? אמר לו, כן. אמר לו, תשמע, אני שליח של אלוקים, ואני רוצה להגיד לך שהקבוצה הזאת והזאת ניצחה. אז הוא כל כך שמח, אמר לו, מה? אתה שליח של אלוקים? הוא אמר לו, כן. הוציא שטר של 200 דולר, נתן לו, היה מבסוט מאוד. חזר הבחור לישיבה, והוא ככה מספר את זה בבדיחות לבחורים, אומר להם, תראו מה זה, הלכתי לכותל, אני שומע ככה וככה, הוצאתי את הפתק, הלכתי, אמרתי לו, אני שליח של אלוקים, קיבלתי שטר של 200 דולר. אז עבר שם הרב סולובייצ'יק, הוא שמע את הסיפור הזה, אז הוא אומר לו, אתה עושה מזה צחוק. תראה שהקדוש ברוך הוא, בשביל גוי שביקש איזה בקשה כזאת שטותית, הקדוש ברוך הוא שלח אותך, אתה תצלצל לאבא שלך בשביל שהקדוש ברוך הוא רוצה לענות לו, מי ניצח באמת? על שטויות הקדוש ברוך הוא עונה. אז אם אתה תבקש מהקדוש ברוך הוא משהו רציני באמת, הקדוש ברוך הוא לא יענה לך, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אל תבקש שטויות, תבקש באמת משהו שאתה צריך. הקדוש ברוך הוא יענה, רק הכל תלוי אם זה באמת או לא. זה המחשבה של האדם איפה הוא נמצא, זה בעיני השם. ראיתי דבר יפה. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו את האלוהים התהלך נוח. הגמרא אומרת, שתי שנים ומחצה נחלקו בית שמאי ובית הלל, אם נוח לו לאדם שנברא או נוח לו שלא נברא. נמנו וגמרו, נוח לו שנברא, שלא נברא, ועכשיו שנברא יפשפש במעשיו. אומרת הגמרא, אומרים התוספות, שם בערובין בדף י"ג וגם בעבודה זרה בדף ה', יש הרבה אנשים צדיקים. אנשים צדיקים שעושים הרבה מעשים טובים, אז ודאי נוח להם שהם נבראו. ודאי טוב להם שהם נבראו. אז למה אנחנו אומרים נוח לו שלא נברא? אלו ואלו נמנו שלא נברא, נוח לו שלא נברא. עכשיו שנברא, טוב, אין מה לעשות, יפשפש במעשיו. אבל בדרך אגב, למה נוח לו שלא נברא? כי יש יותר עבירות מאשר מצוות. קודם כל, איך שהוא מגיע, יש יותר לא לעשות מאשר לעשות. 365 לא תעשה. רק 248 מצוות עשה. אז למה באמת הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? אם הוא יותר קרוב להפסד מאשר לשכר, למה באמת הקדוש ברוך הוא ברא את האדם? אז המהרש"א אומר, בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד, ומחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אז הקדוש ברוך הוא מצרף את המחשבה גם למעשה. כי אז יש 248 כפול 2, ורק 365 לא תעשה. לפי זה אומרים, וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ. יש יותר רעות בסוף פרשת בראשית. וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ.
וכל יצר משמות ליבו רק רע כל היום, אז וינחם השם כי עשה את האדם. אם מחשבות הלב היו, עוד היה בסדר, היה מחשבות טובות, אז בסדר, רבה ראת האדם, יש רק 365, לא תעשה, אבל המחשבות טובות. אז יש לך גם 248 מצוות עשה, וגם 248 מחשבות. אבל שמה בכל יצר מחשבות ליבו רק רע, יש לו רק רע. אז עשה כלום, מחשבות טובות כלום, אפס, רק רע. אז וינחם השם, אז ודאי הקדוש ברוך הוא יתחרט, מה בראתי אותו? אז טוב, אז תוספות אומרים, אם הצדיקים הם באמת עושים רצון השם, אז למה נוח לו לאדם שלא נברא? אז תוספות אומרים, באמת כל המחלוקת של בית שמאי ובית הלל, זה רק על זמן התולדה, רק על הזמן שהוא נולד, שאנחנו לא יודעים אם הוא יעשה טוב או לא יעשה טוב, אבל כשהוא גדל, והוא כבר נהיה צדיק, אז תוספות אומרים, ודאי, נוח לו שנברא, ואשרי דורו שהוא נמצא שמה. ככה אומרים התוספות. עכשיו תשמעו מפלא ופלא איך זה נכנס בפסוק. אלה, בית שמאי ובית הלל, שהם חולקים, על מה הם חלקו אם נוח לו שנברא או נוח לו שלא נברא? על תולדות, על זמן הלידה. אז הם נחלקו אם נוח או נוח, נוח לו שנברא או נוח לו שלא נברא. כתובלת תולדות נוח, נוח, מי שצריך. אלה, בית שמאי ובית הלל, חולקים על התולדות, על הזמן שהוא נולד, אם נוח, נוח, אם נוח לו שנברא או נוח לו שלא נברא. אבל אם יש צדיק תמים, אם יש צדיק תמים היה, אז ודאי, אשרי דורו, בדורותיו אשרי דורו. ואת האלוקים יתהלך, אם הוא באמת הולך בדרכי השם, אז רק נוח, אז רק נוח לו שנברא, אין נוח לו שלא נברא, ודאי נוח לו שנברא. ככה רמז יפה על מה ש... עכשיו עוד רמז יפה, כבר צריך לסיים, אבל הפרשה כל כך מלאה. כתוב, ותשחט הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס. ותשחט הארץ לפני האלוהים. צריך כאן עכשיו מישהו שיודע גימטריה. אומר, זה אומר לסנדלר, היה הסנדלר, משה יעקב רביקו, היה אחד מהלמד דבר צדיקים נסתרים לפני 50 שנה, החזון איש היה שולח לו אנשים, הוא היה סנדלר, מתקן עליים. אבל החזון איש היה שולח לו אנשים שהתפלל עליהם, כמו שיש היום, להבדיל בין החיים, החלבן, כן, צדיקים נסתרים, לא מכירים אותם, ככה הוא היה, אז הוא חיבר ספר, יש לו ספר, נראה לי שני כרכים על התורה. אז הוא כותב ככה, כתוב, ככה מביא האריז"ל, האותיות שלפני שם אלוקים, לפני א', זה א', אין לפני א', לפני א', אין, אז זה א', לפני ל', מה יש? כ', לפני ל', אז יש לנו א' וכ', לפני ד', לפני ה', ד', א', כ', ד', כמה הגענו לבינתיים גימטריה? 25. א' כ' ד' א' כ' ד' הלאה, אחר כך לפני י' ת' 34 ומ' לפני מ' סופית יש מ' 34 ועוד מ' 74 לפני מ' סופית, מ' רגילה 40 א' כ' ד' ת' מ' זה שם קדוש, לפעמים רואים את השמות האלה. אז הוא אומר, גימטריה עין ד' זה גימטריה ביטחון. ביטחו בהשם עדי עד. גימטריה ביטחון. למה דור המבול הלך לגזל? למה הם הלכו וגזלו? לא נחתם גזל דינם אלא על הגזל. למה אתה גוזל? אם אתה יודע שכל מה שמגיע לך ירדוף אחריך. ומה שלא מגיע לך, גם אם תרדוף אחריו, אתה לא תשיג. תרדוף אחרי הרוח. אז למה אתה הולך, למה אתה גוזל? זאת אומרת שחסר להם במידת הביטחון. אז אומר הפלט, זה יפה מאוד, ותשחט הארץ, מה הם השחיתו שם בגזל, ותשחט הארץ, למה? לפני האלוקים, תסתכל מה יש באותיות שלפני האלוקים, רמוז השם הזה שהוא גימטריה של הביטחון, ובשביל זה לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל, ולמה לא נחתם גזר דינם אלא על הגזל? יש רק כמה פירושים, פירוש אחד, המדרש מביא בפרשת מצורע, שאין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לשלוח חיתותים לבן אדם, אז הוא לא פוגע בו ישר, הוא לא שולח לו השם ישמור איזה משהו שיגמור את הבן אדם. שולח לו קודם כל רמזים במנון שלו, כמו שהתורה אומרת, קודם כל צרעת הבגד. לא עוזר בבגד? בבית. לא עוזר בבית? אז הצרעת באה על נגעי הגוף. אבל בהתחלה הקדוש ברוך הוא לא פוגע בנפש תחילה. הקדוש ברוך הוא מרחם.
כל זה טוב ויפה, בעל הרחמים לא יפגע בנפשות, עם הכסף, עם הממון זה שלו. אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, במקום לפגוע בו, בוא נטפל בממון שלו. אז פה הוא מפסיד ככה, פה הוא מפסיד ככה. תתעורר, תחשוב. אבל עם הכסף שזה בכלל לא שלו, הכסף זה לא שלו, הוא הכל גזול וחמס אותו. אז לא אין במה לפגוע, צריך לפגוע רק בו. לכן, לא נחתם גזר דינה מלא על הגזל. זאת אומרת, אם לא היה להם גזל, היה להם רק גילוי עריות, רק עבודה זרה, אז הקדוש ברוך הוא, ואנשים היו ישרים ולא גזלים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, בוא, תגרום להפסד פה, תגרום להפסד פה, תגרום להפסד פה, אני חשוב כמת, אבל הכסף זה לא שלו בכלל, מה זה יעזור שתפגע בממון שלו? אז לכן לא נחתם גזר דינם, אלא על הגזל. ונסיים, צוהר תעשה לתיבה, ואל עמה תחלנה ממעלה, ופתח התיבה בצידה תשים, תחתיים שניים ושלישים תעשיה. צוהר, רש"י מביא שני פירושים, יש אומרים חלון, ויש אומרים אבן טובה שמאירה להם. אז יש שני פירושים מה זה צוהר. יש שני פירושים אם דורשים את נוח לגנאי או שדורשים אותו לשבח. יש כאלה שדורשים אותו לשבח. יש אומרים לא, הוא לא חשוב, אם היה בדור של אברהם אבינו הוא לא היה נחשב לכלום. מה ההבדל בין אם נדרוש אותו לשבח או נדרוש אותו לגנאי? בפרשה עוד שבועיים נקרא בעזרת השם, כשהיה את המהפך של סדום ועמורה, אז הקדוש ברוך הוא אמר, המלאך אמר ללוט, אל תביט, אל תסתכל אחריך, ההר הימלט פן תיספה. ללוט היה אסור להסתכל אחורה, למה? בגלל שמי שאין לו זכויות, הוא לא ניצל בזכות עצמו, אז אסור לו להסתכל לראות במפלה של השני. ולוט ניצל בזכות אברהם אבינו, הוא לא ניצל בזכות עצמו, אז אסור לו להסתכל על, על מי שנהפך. ואשתו שהסתכלה, גם הנה, נהפכה לנציב מלח. זה יהיה תלוי בשני הפירושים האלו. שני הפירושים, מה זה צוהר? אם זה חלון או זה אבן טובה? אם זה חלון, אז נוח יכול להסתכל בחוץ, איך כולם נמחקים. אתה רואה את ההוא, הענק ההוא, איך שהוא כל הזמן היה הולך בשכונה ומראה לעצמו שהוא גיבור, פתאום הוא עושה ככה, הוא נחנק מהמים. תראה, אם זה חלון, אז נוח יכול להסתכל עליהם. אבל אם זה אבן טובה, נוח לא יכול להסתכל עליהם. זה יהיה תלוי. אם נדרוש את נוח לשבח, אז נגיד שזה חלון, כי הוא ניצל בזכות עצמו, אז מותר לו להסתכל איך הם נהפכים. אבל אם נגיד שנוח, דורשים אותו לגנאי, אז הוא לא ניצל בזכות עצמו. אז זה אבן טובה, זה לא חלון. זה כל אחד לפי שיטתו. זה... אבל הורים, צוהר תעשה לתיבה, הצדיקים יודעים להפוך את מידת הדין למידת הרחמים. מהצוהר, מהצרה תעשה צוהר. צוהר זה אותיות צרה. רק תלוי, ברש והה, איפה הם נמצאים? אז הצדיק, אם באמת הוא יודע, החוכמה שצוהר תעשה לתיבה. התיבה זה המילה. המילה צרה, תהפוך אותה, במקום צרה תעשה מזה צוהר. ואז, איך ההמשך של הפסוק, ואל אמה, אמה זה אלוקים מידת הדין, זה ראשי דעות, אלוקים מידת הדין. אז את האלוקים מידת הדין, תחלנה מלמעלה, תוציא את ה... במקום צוהר, במקום צרה תעשה צוהר. ופתח התיבה בצידה תשים, פתח המילה במקום שזה יהיה צרה, הרש תהיה בסוף. תחתיים, שניים ושלישים תעשיה. האות רש שהיא שנייה, שניים, שלישים תעשה אותה, תעשה אותה שהיא תהיה בסוף. הרש בצרה היא שנייה, אבל בצוהר היא שלישית. במקום צרה תעשה צוהר. זו התביעה שהייתה, תו כימי נוח זאת לי, המבול נקרא על שם נוח. למה? כי נוח היה צריך להתפלל. אחרי הכל צריך להתפלל, זה הגדלות שצריך להתפלל. אם כבר אנחנו נמצאים ביורצייט של הרב עובדיה מרן, אז זה מה שכולם יודעים, שמרן, כשהיו באים אצלו, היה באהבת ישראל הגדולה שלו, היה מוריד דמעות כמים על צרות של אנשים אחרים. לפעמים אנשים היו באים אצלו, השמש לא היה מכניס אנשים. היו אנשים כועסים, למה הוא לא מכניס? למה הוא לא מכניס? הרב לא היה יכול לקבל יותר מכמה אנשים בודדים. כשבא מישהו מספר לו, הרב, זה חולה, זה חולה, זה חולה, הוא היה פשוט בוכה, בוכה בדמעות. לא היה לו כוח לבן אדם בגילו, זה לא יכול להכיל יותר אנשים, זה כבר מזיק לו לבריאות. כבר היו צריכים לעצור את זה. אבל זה אהבת ישראל הגדולה, זה צדיק שיודע להפוך את הצרה לצוהר. זה הגדלות, וזו החוכמה, לא להגיד, טוב, זה גזירת השם, זהו, גזירת השם. הפוך. גזירת השם, והקדוש ברוך הוא נותן כוח לצדיק שהוא יכול להפוך את מידת הדין למידת הרחמים. והנה זכה, ברוך השם, תראו מה זה, איזה זכויות
שלאלפים ולרבבות לומדים את התורה שלו, התקבלו הפסקים שלו, ולא רק שגם ההנהגות שלו התקבלו, אתם יודעים שכל השיעורי תורה האלו שהתרבו, לא רק אל המעיין, מה שתנועת אל המעיין, אבל כל המושג הזה, שיוצאים, יוצאים, יוצאים ללמד תורה, ולא, תמיד, אני זוכר, אבא שלי היה אומר לנו, בתור ילדים, גם יותר מזה, היה נותן לנו דוגמה, תראו את הרב עובדיה, תראו את הרב עובדיה, הרב עובדיה עם הבדלות שלו, והאם, כשמסתכל בתשובות, יש לו תשובות ארוכות, איך הוא הספיק, ובמקום להמשיך לכתוב עוד תשובות, ועוד תשובות, ועוד תשובות, היה יורד. וכשאתה שומע את השיעורים, דברים פשוטים, פשוטים, דברים ככה, לפי עמך בית ישראל, לא רק שהיה מוסר, הרב גדול בן משה, אני סיפרתי את זה לפני 3 שנים, נראה לי. הרב גדול בן משה סיפר, שבא אליו פעם לרב עובדיה, הם באו בתור אברכים, אמרו לרב הרב, הרב מוסר ביזדים, במוצאי שבת, אז זה שיעור ככה פשוט, בסוף השיעור הרב מביא מדרשים, מה איתנו? אנחנו אברכים, רוצים לשמוע שיעורים מהרב, בשר וחלב, תערובות, אנחנו רוצים שיעורים ככה חזקים. אמר לי הרב, אין בעיה, מה אתם רוצים? בשר וחלב? השבוע אבל זה שיעור על בשר וחלב, ואין לו בעיה, תפשיל, מה שתקטר, יפתח ויגיד. מוצאי שבת, הם אומרים, באו שם הקבוצה של אברכים, עם מחברות, אני זוכר שהייתי ביזדים לפני יותר מ-20 שנה, גם אברכים באים, היו כותבים אז את השיעורים, מסכמים, באו, מסכמים, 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 אחרי 3 שבועות, הרב עובדיה אמר להם, זהו, שבוע הבא אני חוזר למתכונת הקודמת. אז הם אמרו לו, למה? אמר להם הרב, אני ראיתי שאני מוסר שיעור, אני מוסר לכם שיעורים. כל הבעלי בתים לא מקשיבים, לא מבינים כלום. מה הוא יבין? בחתיכה נעשית נבלה, חנן, לא חנן, טעם כעיקר דאורייתא, מה זה קשור אליהם עכשיו? אמר, אתם, אז אמרו לו, הרב, מה איתנו? אמר, אתם יכולים ללמוד לבד. אתם מבריחים, אתם יכולים ללמוד לבד. אבל הם לא יכולים ללמוד לבד. אם אני לא אלמד אותם, הם לא ילמדו. אז שבוע הבא, מי שרוצה יבוא, מי שלא רוצה שלא יבוא. אתם רואים מה, על מה הוא חושב? הוא לא חושב על עצמו. הוא חושב על הדור. וזכה. והדור ישיב לו, ככה, הכרת הטוב, משהו מינימלי, אבל כבוד גדול עשו לו כשהוא נפטר. מה זה? זה לא היה בהיסטוריה כזה דבר. לא היה כזה דבר. אני לא יודע אם יהיה. נזכה בעזרת השם, זה הזכויות שלו, שכל הזמן לומדים מהמעשים שלו ולומדים בספרים שלו. נזכה, הזכות כמו שעמד להתפלל על עם ישראל פה, בחיים חיותו, גדולים צדיקים במידתם יותר מבחייהם, יעמוד וימליץ עלינו בשמיים, שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותנו גאולת עולמים במהרה בימינו, אמן. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרן יוסף דוד ושלמה, יברך את שלמה בן סברסה וצבי בן זוריה, שהקדוש ברוך הוא יתמלא עליהם ברחמים, יתמלא כל משאלות ליבם לטובה ולברכה, וכל אשר יפנו ישכילו, וכל אשר יעשו יצליחו, ויזכו בעזרת השם להתמלות משאלות ליבם לטובה. בכלל הברכה יברך את חתן עם הולדת ברוך בן מיסה, עוד ינובון בשיבה, עד השנים ורעננים יהיו. אורך ימים ושנים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. במוצאי שבת, זה ההזכרה של חמי עליו השלום, רבי חיים בן פנית, אמר חשבת נחן בגן עדן. מוצאי שבת ויום ראשון. השנה, השבוע, נגיד להזכרה את ההשכבה, ואחרי זה... אשר ישראל אדוני את עולם חצמו, אמר חשבת, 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 בני אדם עצת כנפיך יחס סיום לרויות בדשם ותכם נחל ונחל תשכם טוב ושם ושם אין טוב יום המוות נורי ועמדו על הזו חסיכי חמוד ירנונו על משכם אותם המרחם על טוב ועל כל ברידה ויחוס ויחמוד ורחם על נפש רוח ונשמה של הלוחם עמוס בשל בי אבו חשבת אליכן בגן עדן הוא בכל בני עשר השפעים ובכלל רחמי ועשה לכם וכן ירצה לנו למר אמן חיים ימצא ורחם ובנני מכרה שקר רחם ובלוי ופי ישי ירדו דמי